ערב טוב עם ישראל היקר, האולפן הפתוח, במקום הפתוח, כאן בחיכר גורן בפתח תקווה, זה מתחבר להכל, בסופו של דבר, לא בגלל זה אנחנו כאן, אלא התוכנית שמטיילת ברחבי ישראל, ארצנו היפה, ממקום למקום, אתמול היינו בשומרון, היום כאן בפתח תקווה, מאחורינו כיכר גורן, ראש העיר שצריך עוד מעט להצטרף אלינו, שפטל כאן, שמאי כאן, ערב טוב לכם חברים. ערב טוב, כאן שפטל ישוינדו. נמצא כאן. נמצא כאן. משהו הבנתי קצת. הוא כבר כאן. ואני מציע להעביר את השידורים באופן עקבי לכאן, כן? יותר נוח לך. הבעיה, שבע דקות מערבה אני גר. כן, אבל שבוע שעבר שקראתי לך, אתה היית בקיבינימט. פתח תקווהי גאה כבר שישה חודשים. כן, טוב, אין כמו פתח תקווה, האמת שהילדות שלי כאן, לא ילדות, אבל למדתי כאן באזור, ישיבת נחלים, זה לא רחוק, מי ש... מכיר, אבל לפני הכל אני חייב לספר... אגב, פתח תקווה היא כבר בת 142 שנים. נוסדה בתרלח, 1878 למניין האקום. על ביצות. 142 שנים, כלומר, גם בעת החדשה אנחנו תופסים חתיכת ותק בארץ לאט לאט. וכמה שנים קיימת אומלאבס? או מה תגיע לאום רשרש. בסדר, טוב. חברים, לפני הכל אני חייב כמה מילים. תקשיבו, היום... היו לי כל מיני סידורים, ונסעתי לקניון, ליד הבית, הסתובבתי, ולקחתי וצילמתי תמונות, לא יודע אם יש לכם שם את התמונות כבר להראות על המסך, צילמתי תמונות מהקניון, כי חיפשתי חנייה, איך אומרים, נישט? מה אומרים? לא היה, איך אומרים? גורנישט. גורנישט. שום כלום, לא הייתה חנייה. הייתה אחר כך, מצאתי, אבל לקח לי כמה דקות. שמתי תמונה וקראתי לביבי להתפטר. אשם, הוא אשם בהכל, לא? אז הוא אשם גם בזה שאין חנייה, הוא אשם שאנשים חזרו לקנות, הוא אשם בהרבה דברים שמתרחשים כעת. ביבי אשם, שיתפטר. אם ככה, הוא גם אשם בזה שאנחנו מתחילים לראות ירידה דרסטית בעקומת ההדבקות, ואתמול היא הייתה מחצית... כן, אבל היום חזר, אז זה לא בדיוק, אבל כן. כמה היום? היום הם מעל אלף. קרוב לאלף, משהו כזה. קרוב כן. לאלף, זהו. באזור האלף, אבל זה עדיין העלייה. זה פחות, כמעט חצי ממה שהיה אך לפני מספר ימים. וגם פרופסורים באוניברסיטה העברית, על סמך כל מיני מדגמים סטטיסטיים, אומרים שאנחנו מתקרבים מהר מאוד להדבקה אחד לאחד, שזה דיכוי העקומה. טוב, אנחנו עדיין לא במצב עוד רחוקים, עוד רחוקה. לא, זה נכון, זה נכון. אבל אנחנו צריכים... גם אם יש אנשים בקניון, זה לא אומר שאין אנשים שחסר להם, אתה יודע. כן, אבל אם נסתכל כאן, לפחות כאן ראינו אנשים עם מסיכות, שומרים, בתי קפה ש... מוסר הסקל, מוסר הסקל מהסימנים של ירידת העקומה, הנגיף איתנו, ואנחנו כל הזמן צריכים להישמר מפניו, וכשאתה... פותח מהר הנגיף משתולל, כשאתה לוקח רוורס, גם הנגיף לוקח רוורס, ובהתאם לזה אנחנו צריכים להתנהג. טוב, נו, דעתי בנושא הקורונה אתה מכיר, הבעיה העיקרית מהקורונה זה הפאניקה המוגזמת, במזרח התיכון, בו אנחנו חיים, ובמדינת ישראל עם הרפואה הטובה, הנגיף הזה הוא לא קטלני, והנזק הכלכלי יהיה בסופו של דבר יותר גרוע מהנזק הבריאותי, אבל בסדר, נו, מה, אני במחנה של פרופסור לס כבר הרבה זמן. אלא אם כן, אלא אם כן. דרך אגב, לפני הכל, אני רוצה להגיד לכם, ברוב העולם, הרפובליקנים, הימנים, האנשים בצד הנכון של המפה, הם אנשים שאומרים את הדעה כמוני, נפתוח. והשמאלנים, בדיוק, והשמאלנים הם אלו, דרך אגב, אלה שמזהירים תמיד בפני ההתחממות הגלובלית, והם הדודה היוכבת של העולם, ומפחדים מכל מקום, אומרים לסגור. אצלנו זה התהפך, כי אצלנו הכל זה מפוזיציה, בועז יקר. אבל עזוב, בוא נדבר על... בוא נראה מה שקובעים לנו. קודם כל... מה יש לך להגיד על כבוד השופט שואם, שקבע שהתחקיר של קלמן ליבסקינד לא היה נכון, ושמעשיה של השופטת חיות לא נפל אף גם? שמעתי היום דו שיח כן. בין קלמן ליבסקינד לבין התעמולנית השמאלנית יעל הקיצונית דן. יעל דן. כן. הוא עשה ממנה צחוק כן. א', ב'. זה לא היה כוחות. הוא הצביע על כך שברור לחלוטין שהשופט שואם בכלל לא בדק את העובדות, אלא פשוט אמר, יש לי שופטת של בית משפט עליון, יש לי מישהו אחר, ברור שאני מקבל את דעתה של שופטת בית המשפט העליון, כי לא יכול להיות שהיא לא תגיד אמת. אבל זה ברור, יורם. והיא מכחישה. כן. אבל קלמן ליבסקינד הוכיח שאכן שופטת בית המשפט העליון, נשיאת בית המשפט העליון, לא דייקה דק פורטה כן. במידע שהיא מסרה לשופט שואם,
ואכן, בניגוד למה שהיא אומרת, באותה שנה היא אך ורק לשלושה אנשים מינתה אותם, זאת אומרת, שלחה שלושה גישורים לשופטת גרסטן, ושום גישור נוסף, כן, בניגוד למה שהיא אומרת, וזה רק אחת מהדוגמאות שהוא הביא לי בסקינד, שבכל הכבוד, בגלל שהשופט שוהם לא בדק, אז הוא העדיף את דעתה על דעתו של חבר הכנסת קרי. טוב, אושרת שצופה מברוקלין ועוד כרגיל צופים בנו מרחבי העולם וגם מהארץ, והמון המון שאלות. רותם הראל מבקשת את תגובתנו לפרסומים על כך של פיצול בליכוד. אני אקח את זה הלאה, ראינו היום את הוויכוחים. כן. כי זוהר, קץ. כן. אמרתי שממשלת החירום הזאת, היום ככה צייצתי שממשלת החירום הזאת, יש שתי אפשרויות. או שהיא תביא אותנו למצב חירום, אנחנו כבר בדרך כלל נגיע למחלוקות, או שהיא תפרק את הליכוד. בסדר, אבל זה, כן, אבל זה ריב בתוך הליכוד. זה לאו דווקא קשור, זאת אומרת, הליכוד רב יותר מהליכוד. תשמע, אני אגיד לך את האמת. מיקי זוהר, בעיניי, ההתנהלות שלו היא בעייתית. אני, אם כבר מחנות, אז אני במחנה של ישראל קץ. מיקי זוהר גם לא מסתיר את זה, שהוא עובד בתור לובינג של סוכני ביטוח וכאלה, הוא לא הכלכלה הליברלית האמיתית של הליכוד, הליכוד צריך להיות, ובזה יורם יסכים איתי, להיות ליברלים, להתרחק, זה, את זה נשאיר למפאי. יורם, אני לא בטוח שהוא מסכים את זה. את זה נשאיר לא, למפאי. אני כן. קפיטליסט מוצהר, כן. ומה שפחות הסדרה, כן. רגולציה בלעז, כן. מה שפחות התערבות של המדינה ודאי. בפעילות המשק, המשק יסגשג יותר. תראה, הדוגמה הכי קלאסית זה הענף המשקי שלחלוטין לא מפוקח בשום הסדרה, זה הטכנולוגיה הגבוהה. וכמובן הוא הענף המצליח ביותר, לא רק, אבל בין השאר, בגלל היעדר מוחלט של הסדרה בענף הזה. אתה נתן לאנשים לעבוד בשקט ורק להשתמש בשכל שלהם, הם מגיעים גבוה גבוה. איפה יש הרבה הסדרה, יורם, אתה יודע? בתקשורת. נכון. נכון. נבח. ובבנקים, ואין ספור ענפים, חקלאות כולה מוסדרת. בוודאי, איזו שאלה. כמו בתקופת הקולחוז, הם יגידו בכמה לגדל ובכמה למכור. נכון. ולא לסרור יבוא, כי זה הורס את האלה. נכון, כן. ואז מה קורה? ואז מה קורה? בועז, ואז זה פוגע ביוקר המחיה. אם יש גורם שפוגע ביוקר המחיה בארץ, זה בהסתדרות, בגלל כל גרורותיה, מכל ההיבטים ומכל התחומים. זה הכל. מה שכן, הליכוד כבר מתקרב ל-45 שנות שלטון כמעט רצופות, ואי אפשר בעניין הזה, בניגוד למה שלא נעשה, ואי אפשר כאן להאשים את הליכוד ואת נתניהו מול הממסד המשפטי, כי אין מספיק אצבעות. יש מספיק אצבעות בשביל לרסק את כל ההסדרה במגזר החקלאי, שאחראי הראשי, לך אין יוקר מחיה, זה שטויות, אבל אחראי לכך שאין לנו מחירי מוצרים שקשורים לחקלאות, זולים בהרבה. טוב, אני חייב להקריא לכם תגובה של שלמה כותב ככה לוואטסאפ שלנו, בבקשה לא לומר כיכר רבין לכיכר מלכי ישראל, אבל אנחנו... מה אמרנו? לא הבנתי. אנחנו בכיכר גורן. קודם כל, אנחנו בכיכר גורן. זה עוד אנשים... לא, לא, אבל אני רוצה לומר דבר אחד, תראה, שדרות בן גוריון, כשאני הייתי ילד בתל אביב ולמדתי בבית ספר שנמצא ברחוב מקביל, קראו לזה רחוב קרן קיימת. ואני עד היום לשדרות בן גוריון בתל אביב קורא שדרות קרן קיימת. אז אני אשאל אותך שאלה אחת. ולרחוב מנחם בגין בתל אביב אתה קורא דרך פתח תקווה? לא. לא, אתה רואה? אבל למה החליפו למה? לא, לא, תשמע. תשמע. אתה עכשיו פה מעליב את פתח תקווה? כן, זה לא מעליב את פתח תקווה, זה הדרך לפתח תקווה. לא, לא, זה בסדר. מה, אתה תשנה את מבשרת ציון שמבשרת על ציון? בוודאי שלא. לא, אנחנו לא משנים. בוודאי שלא. אז זה בדיוק אותו דבר. דליה חיים כותבת שאמרתי שמתבשל משהו חוקי לגיוס כספים, ושכחתי מזה, לא אמרתי, אין לי מושג על מה מדובר. לפעמים יש גם את התגובות האלה. אבל שואל אותנו כאן ירון, שהוא בעל מסעדה, תגיד לנו גם את השם של המסעדה, נפרגן. נגיד, אנחנו מפרגנים, אז, כן, כן. אז שואל מה דעתנו על הסיפור הזה של המסעדות, פעם כן, פעם לא, ועכשיו כיוון שמתבשל המתווה של 50 איש בחוץ, ובפנים... טוב, לא. אני לא בן אדם לשאול, כי אני בעד לפתוח את הכל ולהיאבק בנגיף, ואני אומר שאצלנו הוא לא קטלני. אבל לחלוטין, לחלוטין, היה קשל במסעדות שבוע שעבר, שביום שישי, כן, אומרים, סוגרים, ואז אומרים, פותחים, ואז אומרים זה, ודרך אגב, אני חייב לומר לך משהו כזה. יש כמה וכמה מסעדות בתל אביב שהודיעו שהן תיפתחנה. עכשיו, זה יכול להיות גם שיקול כלכלי. יש מסעדות שאומרת לעצמם, אני יכול לספוג קנס של 5,000 שקל 8 פעמים בחודש.
אוקיי. אתה קורא לאנרכיה? אני לא קורא, לא, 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 אני מתאר לעצמך מה קורה, זה הכל. אגב, לא, לא, אגב, זה לא ככה. מסעדה שתהיה פתוחה בניגוד לצו, יוציאו על המקום צו סגירה. רגע, ויבואו אנשים מטעם הפיקוח העירוני למשל, או מטעם גוף מפקח אחר, ועם פלומבה ינעלו את המסעדה. לא תהיינה פה מסעדות שעובדות, אם וכאשר יהיה סגר כללי על מסעדות. לא תהיינה כאן בשום פנים ואופן מסעדות פתוחות. טוב, הממשלה לא תאפשר את זה. אני רק מזכיר שראש העיר אמור היה להיות איתנו, אני לא רואה אותו עוד כאן, עוד מעט יגיע ונדבר איתו עם רמי גרינברג. אבל לפני זה, רינת כותבת כאן, ארי, כן. הליכוד כבר היה בריב בעניין עם הליכודניקים החדשים, אז מי שמחפש את ההשררה יישאר ללא כיסא, הם ייפלטו החוצה. לא, מה, מי זה הם ייפלטו החוצה? מה אם נעשה להגיד, מי עם הליכודניקים החדשים? ישראל מורדים, כץ? לא, לא, קודם כל, סליחה, הליכודניקים, רגע, סליחה, רגע. סליחה, הליכודניקים החדשים, בוא נתחיל לנסה לזה עניין. הליכודניקים החדשים... בריש גלי באו ואמרו, אנחנו לא ניקודניקים, אנחנו מכניסים, אחרי זה נוסע לעשות כל מיני... הפסידו דרך אגב בתביעות משפטיות, שעורך דין עדי בן חור, חבר שלנו, ייצג וכאלה וכאלה, לא להשוות בתוך סיסוכים פנימיים, הרי בדיוק. לא ישראל כץ ולא, נכון. ולא מיקי זוהר, כן. לא בא בדרך, רגע, בדרך כל, הכלכלה. קודם כל, אני מציע לנו לא ליפול למלכודת של הספסוף האולפנים והספסוף המקלדת, שמנסה ללבות חילוקי דעות, שיכולים להיות בכל מפלגת שלטון, בנקודה מסוימת, בעניין מסוים. אני למד מהתקשורת שנתניהו זימן אליו את שניהם, ואני מבטיח לך שהם לא יריבו יותר בפומבי. אין שום ריב, אין שום פיצול, אין שום דבר. העסק עובד, ימשיך לעבוד. מהרגע שנתניהו נעשה ראש ממשלה, וקודם לכן שמיר, וקודם לכן בגין, כל רגע אומרים, הממשלה מתפרקת. יש סכסוך, יש ריב, יש פה, יש שם, כל פעם סיבה אחרת, הממשלה מתפרקת. מתפרקת. הממשלה של נתניהו כבר מתפרקת 11 וחצי שנים, יום יום, שעה שעה. טוב, מתפרקת יום יום, שעה שעה, ומתי הממשלה ארוכה ביותר. זה מה, לא, זה מה שאני אומר. אבל אנחנו רואים מה קורה ברשת החברתית. יש המון שרוצים שהיא תתפרק. לדעתי הרוב, רוב בימין רוצה שהממשלה הזאת תתפרק. אנחנו, חברים, נצא להפסקה קלה, ומיד נשוב לכאן, לכיכר גורן, בפתח תקווה, לשאלות שלכם, ראש העיר. האולפן הפתוח, חזרנו חברים, כיכר גורן, פתח תקווה. אתם רואים את הכיכר מאחורה, היא פשוט מאלפת כמו הרבה כיכרות כאן בעיר, ובכלל פתח תקווה בשנים האחרונות, ראש העיר, רמי גרינברג, ערב טוב. ערב טוב לך ולצופים. קודם כל אני חייב לומר לך שאני מכיר את פתח תקווה המון שנים, כי למדתי בצעירותי בנחלים, זה לא רחוק, והביקורים והטיילת שלנו הייתה בפתח תקווה, אבל העיר הזאת שינתה פניה עם מגדלים ו... בהחלט, פתח תקווה עם המושבות חוגגת 142 שנים השנה הזאת, ועיר שיש בה את הכל, עיר הטרוגנית, עם מיקרוקוסמוס של מדינת ישראל, יש פה אזורי עסקים והייטק בין הגדולים בארץ, מרכזי רפואה הגדולים בארץ, שכונות מגורים חדשות, ותיקות, מרכז עיר, יש פה באמת הכל מהכל, מהפכה תחבורתית שאנחנו עושים כאן, עיר מחוז רצינית, הופכת להיות מטרופולין הגדול והחזק במדינה, מכל הבחינות, ויש פה נהירה גם של חברות. נהירה חיובית גם. כן, גם של חברות, גם של תושבים, כי בהחלט עיר עם עבר מפואר, הווה מזהיר ועתיד עוד יותר טוב. כמה תושבים יש היום? יש 270 אלף תושבים, 274 אלף תושבים. והיא העיר הרביעית? הרביעית בגודלה. ויש פה תוכניות תוך עשור להגיע קרוב ל-400. תשדוד, לשים לב שזה... לא, את ראשון אפילו אנחנו קצת עוברים לפעמים. מגיעים לתוך עשור המלויות פה 400 אלף תושבים, ויש פה הרבה מאוד התפתחות. יש עתודות קרקע? כרגע עתודת קרקע קיימת, זה עתודה איפה של בסיס סירקין, שמסגרת התוכנית של המדינה לפנות את בסיסי צהל לדרום ולהקים במקומם דיור. אז יש תוכנית שקיימת, אנחנו מלווים את התוכנית כדי שאנחנו לא בעד דיור בלי סוף, אלא שבאמת זה יהיה בצורה הגיונית, שייתן מענה לאזורות צעירים. עם תשתיות צעירים, מתאימות. תשתיות, פתרונות תחבורתיים, מרכזים מסחריים, כל מה שצריך לתת פתרונות של מבנה ציבור, שלא רק יגורו, אלא שיהיה איכות חיים מצוינת. ברור. וזה מה שעובדים במקביל לזה. עושה את הפרסום ויבוא עוד כמה, ממחר תתחיל לקבל טלפונים, חפש פה דירות. תשמע, אני רוצה רגע לדבר על, אתה יודע, מצב החירום שבארץ בעניין הקורונה. גם כשאתה מסתובב כאן, אנחנו מסתכלים על אנשים, וגם אתה רק שנייה לפני השידור הסרת את המסכה. החיים אחרים לגמרי, ממה שאנחנו התרגלנו לראות, ומה שאנחנו רואים היום. זו עיר ענקית, המון תושבים יש כאן.
ופתאום העיר משנה פניה, בהתאם לכל מה שקורה בעולם, לא רק פה, כן? אבל בוא תיקח אותי קצת לנושא של העסקים, הדברים האלה, איך אתם פה מסתדרים בפתח תקווה? כי כמו שאמרתי, הנושא של עסקים זה משהו שמאוד חזק פה בעיר, אבל גם תושבים, יש פה הרבה מאוד חיי קהילה, יש פה מתנסים תוססים, מועדוני גמלאים, מועדוני נוער, תנועות נוער, הכל מאוד, לכל, בכל השכונות, לכל הגילאים מאוד תוסס. והקורונה הלצה אותנו בעקבות כל הדברים וכל הצורך למנוע את התפשטות הנגיף, לראות לצמצם את זה על פי הנחיות הממשלה. אין ברירה, אנחנו מבינים שכדי להמשיך ליצור חיים שזורמים, גם מבחינה חינוכית, גם מבחינה עסקית, גם מבחינה כלכלית, צריכים להמשיך קדימה, אבל לדעת להתמודד עם זה. זה בדיוק מה שאנחנו עושים. ואנחנו באים והקמנו פה בעירייה, איך שהתפרץ הנגיף, כמה מכלולים מאוד משמעותיים. מכלול של אכיפה והסברה שהבנו אותו, שהמשמעות שלו להסביר לתושבים, לראות שבאמת אנשים שומרים על מה שצריך, מסכות, מרחקים, היגיינה, ועל הכללים שבכלל ההנחיות לגבי הנושא הזה. מצד שני, מכלול של סיוע, שיש פה גם הרבה אוכלוסייה מבוגרת, אז גם מי שהיה צריך עזרה וסיוע בעקבות המשבר הזה שלא יישאר מאחור לבד ולתת מענה. ומצד שני גם סיוע מה שנקרא לכל מה שקשור לעסקים, כל מה שקשור עם פטור מארנונה, עיריית פתח תקווה נתנה פטור מארנונה לעסקים בסדר גודל של 150 מיליון שקל, שזה המון, ובכלל עוד כל מיני עזרה וסיוע. האם הממשלה מפצה את העירייה על ההפסד הכנסות הזה? ההפסד הכנסות של הארנונה של העסקים היא גם מפצה כרגע חלקית, לא על הכל, חלקית, אבל יש פיצוי ממשלתי חלקי. חלקי, כן. על אובדן ההכנסות. כן, אבל יש לנו גם עוד אובדן הכנסות בלי שום קשר לארנונה שירדה, אלא גם כל מיני הכנסות שכתוצאה מהמצב ירדו. אנחנו צריכים להתמודד עם זה. אז אנחנו מתאימים את עצמנו, מתייעלים איפה שאפשר, הוצאות שלא חיוניות לא עושים, ובצד שני ממשיכים בעשייה, בפיתוח, גם כדי להניע את המשק, את הכלכלה, וגם באמת לתת לתושבים. מה אחת הסוציו-אקונומי שלכם? שבע. שבע. שבע מתוך עשר. אם אני אקח את זה, שבע, זה מכובד. יחסית ל... פתח תקווה זה עיר איתנה, זה עיר... אז זה לוקח אותי לשאלה הזאת. במצב הנוכחי, אתם רואים בעירייה אולי שינוי, או האם יש איזה שינוי בתשלומים של האזרחים? לא, בהחלט. אתה תכווין כמו בכל הערים, גם פתח תקווה, אתה יכול לראות את זה על פי נתונים של הלמ"ס, יש גם גידול במובטלים. אז אם היה פה פתח תקווה, זו הייתה העיר עם הכי פחות אבטלה, בגלל כל מרכזי העסקים הגדולים שיש פה. היה עם הכי פחות מובטלים, היינו על 4,000 מובטלים, היום זה הגיע מעל 20,000. יש עלייה כמו בכל המדינה, זה לא פוסח על הנושא הזה. זה פוגע בהכנסות? ברור, זה פוגע, אנשים באים יותר מבקשים הנחות בארנונה, ומבקשים סיוע, ומבקשים בכל הפרמטרים, אנחנו לא מסכים בארנונה, אתה יודע, בסוף תושב משלם בהרבה מאוד מעגלים, גם בבתי ספר וגם בצהרונים וגם בכל הדברים, וגם בכניסה למרכז, מאלף עטף, חוגים, לא חסות. חוגים, במתנסים הכל. ואנחנו משתדלים לסייע כמה שאפשר, אתה יודע, בדברים החיוניים, ומצד שנותנים שירות, מגבירים את השירות, גם את השירות שלנו, למדנו איך לבוא לתת אותו כתוצאה מהמצב. אז היום לא הכל פרונטלי, חלק מהרשתות ובזום ושיחות וטלפונים, כמו מוגד טלפונים שמתקשר לאנשים שבאמת צריכים את הסיוע ונמצאים לבד. רווחה שעובדת רווח... אחרת בנסתם. ברור, וגם לאלה שלצערנו נדבקו ונמצאים בבידוד כתוצאה מהנגיף, אז גם איתם יוצרים קשב, רואים מה שצריך ומסיים. בהחלט משתדלים לתת את המענה הטוב ביותר. זה מצריך הרבה יותר עבודה, הרבה יותר מאמצים. האם יש אצלכם יחידת פיקוח בעירייה שמבדלת שהעסקים פועלים על פי המתווה הסגול? כן, אז אמרתי, אנחנו יש את המכלול הפיקוח והאכיפה שמורכב מאגף הביטחון, מורכב מאגף קידום ורישוי עסקים, מאגף הפיקוח הרב תכליתי, מהווטרינריה העירונית שבודקת כל הנושא של המזון, בעסקי מזון, ועוד עובדי עירייה, שנגיד לדוגמה יש פעולות מסוימות שכתוצאה מהמצב אי אפשר לקיים אותן, בעיקר בתרבות ואירועים, אז לקחנו, הסבנו את העובדים האלה, והעברנו אותם למכלולים האלה של ההסברה, חמל, פתחנו חמל של מוסדות חינוך. עם המוסדות חינוך זה האתגר הכי גדול שיש. כדי לאפשר להורים ללכת לעבוד, אז אנחנו ממשיכים לקיים את הבתי ספר, את הגני ילדים, בתי ספר של החופש הגדול, אבל כתוצאה מזה שזה מקום צפוף, אז כל יום, אין יום, ולפעמים גם 20 מקרים שאנחנו צריכים לסגור בתי ספר, לבודד כיתות, לבצע להם בדיקות, אחרי שאנחנו רואים מה המצב, מאפשרים להחזיר את הכיתות האלה לפעילות, כדי אפשר להורים לצאת לעבוד. התעסקות באמת של 24/7, דורשת המון מאמץ, ועובדי העירייה נרתמים, והציבור פה קשוב ומשתף פעולה, כי מבינים שזה לא דרך יחידה. לשמוע להראות להנחיות, ולא לחשוב שזה איזשהו כל מיני... איזה צבע אתם בטבלה? אנחנו לפי דעתי צהוב, שזה מדריך יותר, מצריך יותר הסברה. שכתום ואטום, מצריך יותר הסברה. רמת תחלואה שהיא... אני אומר, פתח תקווה זה א', זה עיר גדולה, עיר הטרוגנית. אנחנו גם גרים בסמיכות לערים שהמצב שלהם שם זה כמו בני ברק, אלעד, פלור יהודה, וכפר קסם. עכשיו תבין, גם פתח תקווה זה עיר מחוז, אז כולם הרבה מאוד... אני רואה את זה במוסדות החינוך. מוסדות החינוך שיש שם מדבקה, אנחנו עוקבים בקרוב. אז אתה רואה איזה סייעת שבאה מעיר אחרת, ופה וזה, וזה מרכולים ענקים שיש פה שמגיעים מכל האזור. זה עיר מחוז, אז יש פה הרבה תעבורה, זה לא איזשהו
מבודדת. לפני שאני אקח אותך רגע לפוליטיקה, אתה יודע, ליכוד, אני לא יכול בלי וכל הדברים האלה. על מנדלבליט אני לא אשאל אותך, כי אתה, זה תושב שלך, אז אתה יש לך, אתה יכול לדבר על תושבים. אז אנחנו לא יכולים לדבר על זה ואנחנו לא נשאל אותך. יש לי כאן, הראיתי לך גם הרגע מלא שאלות שאני לא כל כך מבין את הנושא ומכיר אותו. תלמידים משהו, מחוץ לעיר, לא מחוץ לעיר. בעיקרון, בפתח תקווה יש לנו מוסדות חינוך מגיל אפס. אנחנו בני העירייה היחידה שהקמנו מחלקה שמטפלת בגילי אפס, לידה יותר נכון. לידה עד שלוש, שזה בדרך כלל משהו שלא תחת מערכת החינוך. מעונות יום, אחרי כל המקרים שהיו הקשים של אלימות וחוסר פיקוח, אנחנו העירייה הראשונה שהקמנו יחידה, קיבלנו סמכויות. מגיל לידה עד גיל 18, אפילו גיל הבוגר יותר, גיל לימודים אקדמיים, יש פה גם מכללה טובה, עכשיו אנחנו עושים שיתוף פעולה עם אוניברסיטה סינית, להקים פה מרכז אקדמי שפתוח לשוק המזרח הרחוק. נותנים פה מענה לכל, באמת בגוון לכל המגזרים, בכל הסוגים, ממלכתי, ממלכתי דתי, עצמאי, זה, ולכן אין סיבה מבחינתנו שתלמידים ייצאו החוצה, כי יש פה מענה לכל. כי אז מה שקורה, שאתה ברגע שאתה מוציא תלמידים... כן, אבל ראיתי פה דווקא שכותבים על תלמידים מבחוץ לפה, מבחוץ אין לה. משהו שאתם מוצרים את זה? יפה, אני אומר עוד פעם, א', אנחנו מבחוץ, מפה החוצה, אם יש מענה פה, אנחנו מעדיפים שיהיו פה. כל עיר. כי א', אתה מוציא החוץ, אתה משלם לזה גם בגרות חוץ. מצד אחד, אני משקיע פה כסף, מצד שאני משלם להרים אחרות. תלמיד על כל... עכשיו, תלמיד קבל כסף במשרד החינוך. לקבל תלמיד מבחוץ, עוד פעם, זה במסורה. כמה שקורה, יש פה מוסדות חינוך שהגיעו למצב עם כל השנים שהיה אחורה הפקרות, שהרוב המכריע תלמידי חוץ. אז בסוף אני צריך להעמיד שטח ציבורי שאין אותו בשפע, להעמיד כסף לבנות מבנה שאני אחרי צריך לבקש משרד החינוך, כי זה בתחום שיפוט שלי, ולהקצות משאבים למוסד שהרוב המכריע שלו לא תושבי העיר, מארנונה של תושבי פתח תקווה. אין בזה גיון. זאת אומרת, אז אפשר אבל להגיד עכשיו, קודם אני אהיה עירך קודם, נכון, עכשיו, ואז אפשר להגיד עכשיו, את האחרים. פה יש את החריג של... פה יש גם לעזור להעמיד מסביב. פה החריג זה החינוך המיוחד. חינוך מיוחד ידוע שאף פעם עיר אין במענה לכל הלקויות שיש, אז זה על אזורי יותר. זה אנחנו, יש לנו בהם מוסדות שעונים על לקויות מסוימות, אז מערים אחרות באים אלינו, בערים אחרות יש לקויות אחרות, אז אנחנו שולחים לשם. חינוך מיוחד זה משהו שהוא חריג, אבל כל היתר אין סיבה, זה גם אחרי זה מצריך, זה גם לא טוב לטובת הילדים. תחשוב שמישהו עכשיו צריך לנסוע באוטובוסים, 3-4 אוטובוסים, כי למה? כי יש איזשהו... פה נותנים את המענה מצוין, טוב, מערכת החינוך מצוינת. כן, זה תושבי העיר, אבל התושבים בחוץ. טוב, אני אשלח לך אחר כך, אני רואה פה הרבה תגובות בעניין הזה, אני אשלח לך את התגובות, זה נדון אולי בפעם אחרת. יש רגע גם פרגונים, אתה רואה, אנחנו מראים את הכל בשידור חי. יפה. אתה בקשר יומיומי עם התושבים, כותב דניאל דולי, מפרגנים לך על הדברים האלה. בהחלט, אנחנו רואים כאן עוד תגובות של פרגון לראש העיר, וזה יפה לראות את החיבור הזה, במיוחד גם בתקופה הזאת ש... יש כאלה שמנסים לומר כל הזמן תלונות, לספר על תלונות. שאנשים נוטים להתלונן. כן, עכשיו אני אקח אותך למקום אחר. הכיכר הזאת הייתה ידועה ומוכרת ככיכר של הפגנות מדי פעם. זה לא המקור שלה שהיה צריך להיות. גם על שם אדם מאוד יקר וחשוב, אבל אני רוצה לקחת אותך רגע לליכוד. אתה הרי מורה. זה כיכר, כמו שאתה רואה אותה היום יפיפייה. כיכר שאנחנו מתכנים פה עוד מעט, יש את הרכבת התחתית, המטרו, אמור לעבור בתוואי הזה, ופה אמורה להיות תחנה, אנחנו רוצים שפה תהיה תחנה, אחת התחנות של המטרו, הרכבת התחתית, זה בתכנון וזה בקידום, ופה תהיה, בגלל שיש פה את המרכזים המסחרים הנהדרים האלה, באולם ספורט מפואר, ומוסדות חינוך, ומגורים, אז פה אמור להיות תחנת רכבת, כמו שאתה רואה את המטרו, כן? חבל על הזמן. אני אומר, לא, זה לתאר את המציאות. עכשיו, הכיכר הזאת והשכונה הזאת, שכונת כפר גנים, נכון, בשנים האחרונות סבלו פה מ... וסבלו, תושבים סבלו פה. בכל הפגנה תושבים סבלו. כן, תושבים סבלו פה, וזה היה פה על בסיס במשך שנים כמעט מדי מוצאי שבת. ואנחנו כמובן, אנחנו באיזשהו צורה גם ניסינו לבסט את זה, אמרנו גם אם אתם רוצים פתח תקווה, תבסטו את זה למקומות אחרים בעיר, יש לנו עוד מקומים, התעקשו למקום הזה, זה גם הפך להיות, עזוב, לא הפרטה צריך לומר, לא הפרטה. כן, אבל מצד שני, גם אתה יודע, יש את ההפגנה, ויש אחרי ההפגנה שהולכים... אבל תראה איזה פוליטיקה אתה, אני מדבר על ליכוד, אתה לוקח אותי, אני רוצה לשאול אותך רגע על מה שקורה היום בתוך הליכוד. אתה כראש עיר שחי ומכיר את הנפשות הפועלות, מכיר גם ראשי ערים מקבילים מתוך הליכוד, ורואה מה שקורה, ירי בנגמש וכל זה, אתה מרוצה ממה שקורה? בוא אני אגיד לך מה, יש ביקורת שהיא לגיטימית וצריך להשמיע ביקורת. וביקורת בדרך כלל מי שרוצה ביקורת בונה, כדי לראות איך מתקנים, משפרים, זה דבר לגיטימי. שכל המהות של הביקורת זה כדי לפגוע, כדי לפאר את עצמך ולפגוע במהות, זה דבר שהוא פסול ומזיק. אני ראיתי את דוגמה את חברת כנסת שיר. לא, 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 לא. מיכל שיר, שדרך אגב גדלה איתי בנוער ליכוד. אתה הרי מבין שזה... כן, לא, עזוב, אני לא יודע מה עשתה זה, אבל אני אומר, אתה מבין, אני אומר לך עוד פעם, אני מכיר אותה וכל זה, והכל טוב ויפה.
אתה רואה שזה לא באמת ממקום אמיתי, אלא זה ממקום של אג'נדה, שהיא באופוזיציה כרגע למי שקיים, אז בואו נראה איך זה. עכשיו, למי זה תורם? בסוף, בזמן משבר כזה, אנחנו רוצים, כולם מבינים את הקושי שנמצא במדינה, אנחנו רוצים לראות שכולם נחדים, כבר הקימו ממשלת אחדות, כבר הקימו, תנו להם לעבוד. טועים, פחות טוב, יותר טוב, תנו להם לעבוד, אבל אתה רואה שהמטרה היא לא לתת להם לעבוד, למצוא פתרונות למצב הקשה, אלא להכשיל אותם, להפריע, לייאש, לעשות נזקים, וזה סכנה לחברה הישראלית. ולכן זה לא מקובל. ביקורת בונה, נכון, לא צריך כולם להיות עדר, ביקורת בונה שרוצים, בטח במצב כזה, מצב חירום, צריך אבל לדעת איך אתה תורם למצב, ולא איך אתה בא מחפש להכשיל בכוח בגלל אינטרסים פוליטיים, וזה פסול. כן, רמי גרינברג, אני מאוד מודה לך, ראש העיר פתח תקווה, ותודה על האירוח כאן, עיר מקסימה. אתם מוזמנים תמיד, בפסטורליה כזאת, בלי... לגמרי. אז זהו חברים, אנחנו נצא להפסקה קלה, אחריה גם שפטל שמאי כאן, וגם נראה לכם איזה סרטון, מה חושבים סטודנטים על אגודת הסטודנטים שלהם, שמנסה ומשכנעת אותם לקחת אותם להפגנות, איפה? ליד מעון ראש הממשלה. אומרים להם, לא, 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 אנחנו לא שמאל, עוד מעט. הפסקה קלה, ואנחנו חוזרים. האולפן הפתוח, חזרנו כאן, חברים יקרים, פתח תקווה, כיכר גורן, המקום הנפלא הזה. תענוג היה לשמוע את ראש העיר רמי גרינברג, צריך לומר את זה. לגמרי, בקי בחומר, שולט, רהוט. ענייני. מדבר כמו מכונת ירייה מבחינת קצב. בהחלט, עושה רושם ש... ראש עיר יחסית חדש. עושה רושם שהוא יודע, הוא מכיר את המלאכה. הוא ראש עיר צעיר ופעלתן, ואם אני, אני לא יודע אם אני חזק בימורים פוליטיים או לא, אבל הוא עשוי להפוך פה ראש עיר מיתולוגי להרבה שנים. ונקודה אחת חבל לי שלא דיברתם עליה, אבל כנראה לא היה זמן, זה שצריך להגיד לו תודה על כיכר טראמפ בפתח תקווה, שאין לי מושג איפה היא. אין לי מושג איפה היא, אבל זה אחלה מקום. יש גם גן טראמפ פה, כיכר טראמפ. כן, משהו כזה. יש בעוד כמה מקומות בארץ. אם כבר, אז כבר עד הסוף. בדיוק. כן, אבל רק שלא יתערב לנו בריבונות, אנחנו צריכים לעשות לבד, אבל תעזבו את הסיפור הזה של טראמפ עכשיו. אני רוצה לקחת אתכם רגע למכללת תל חי. מכללת תל חי. אגודת הסטודנטים שם הוציאה שלושה אוטובוסים וקראה, תראו לי על המסך את ההודעה שלה, מי קרא באמצעות הרשת החברתית, הפייסבוק, ספר הפנים, קרא לסטודנטים להגיע למחאה החשובה מול בית ראש הממשלה, פשוט הזיה, שזה מה שמתעסקים בלימודים, וסטודנטית בשם תמר ולד, שהיא תושבת הצפון, פרסמה סרטון, וקרא להם, אני לא מדבר על זה, חברים, לא התמונות האלה, תשימו את הסרטון של תמר. זה החבר'ה שהפגינו, סטודנטים אולי, אני לא יודע, אבל שימו לנו את הסרטון של תמר. בואו נשמע את תמר, מה היא אומרת לאגודת הסטודנטים? שלום, קוראים לי תמר, אני תושבת הצפון וסטודנטית במכללה האקדמית תל חי. ביום שישי האחרון, אגודת הסטודנטים והסטודנטיות של תל חי העלו פוסט בפייסבוק שלהם בו הם מביעים תמיכה במחאה האלימה בבלפור וקוראים לסטודנטים נוספים להצטרף למחאות האנרכיסטיות הבאות. חשוב להבין שמלבד זה שהמחאות האלה הן אלימות, הן מביעות דעות שמאל מובהקות ושייכות לקבוצת אוכלוסייה מסוימת בעם. ופה אני מגיעה לעניין הבא. אגודת הסטודנטים והסטודנטיות של תל חי אמורה לייצג את כלל אוכלוסיית הסטודנטים, ולא רק סטודנטים שתומכים בשמאל או שתומכים במחאות אלימות. אני וחברים נוספים שלי לא תומכים במחאות אנרכיסטיות, לא תומכים בקריאות גנאי לדתיים, לא תומכים בקריאות רצח כלפי ראש הממשלה שלנו, לא אוהבים את דגלי פלסטין ושלטים נגד הכיבוש. אנחנו לא רוצים להיות חלק מזה ולא רוצים לתת לזה יד. אגודת הסטודנטים והסטודנטיות של תל חי אמורה לייצג את כלל אוכלוסיית הסטודנטים, לשמור על הזכויות שלנו ולהיות שוויונית כלפי כולם. כן, לשמור על הזכויות, להיות שוויונים כלפי כולם, כך היא מסיימת, אבל מה שהיא אומרת תמר, זה אנחנו לא בעד דגלי אשף, אנחנו לא שמאל, אל תיקחו אותנו למקומות האלה, זה לא מייצג אותנו, וסטודנטים עצבנים על כך שאגודת הסטודנטים לוקחת יוזמה ומחליטה בשבילה מה לעשות. תראה, בוא אני אגיד לך משהו כזה, זה חלק מתופעה להרבה יותר רחבה. למרבה הצער, אגודות הסטודנטים, בוא נקרא לילד לשמו, במקום לדאוג לרווחה של הסטודנט, מקדמת דנא, אגודות הסטודנטים, זה קרש קפיצה לפוליטיקה עבור יושבי ראש האגודה, גם מימין וגם משמאל. וככאלה הם נוקטים. בדור שלי, למשל, זה הגבייה הפוליטית, הפוליטיקאי הכושל, רוני מילו. רוני מילו, כן. שכשראש היה ראש עיריית תל אביב, עשה ברית ערים עם מי? עם עזה.
עם עזה, כן. לא פחות ולא יש יותר. יש הרבה דוגמאות, תראה. לא, גם טובות. ומהשמאל, מהשמאל, יש לך ממש לאחרונה את אחד ממנהיגי כנופיות רוטשילד, הלו איציק שמולי, שהתקדם עד כדי כך שהוא היום שר בממשלה. שר בממשלה, בדיוק. התפקיד הקודם שלו היה... אבל זה בזכות נתניהו. לא. זה... הוא הקים ממשלה ונתן להם את התפקידים. לא, לא, לא. נתניהו לא נתן לו שום תפקיד, הוא מהצד של גנץ. כלומר, מי שעשה אותו שר... לא משנה, זה חלק מהעסקה. בדיוק. תראה, בלי העסקה הזאת, ממשלה לא הייתה קמה. בשום... כשם שממשלה... לא קמה ולא הייתה יכולה לקום אם זה רוטציה ונתניהו לא ראשון ברוטציה, ככה באותה מידה אלמלא מפלגת העבודה שכחול לבן התעקשה שתהיה חלק מהממשלה, לא הייתה קמה ממשלה. חבל, אבל זאת המציאות. בקיצור, אם אגודות הסטודנטים היו עושות קצת יותר למען הסטודנט, קצת יותר פוליטיקה, היה טוב לכולם. אני מסכים עם הגברת הצעירה, תמר ולד, הגברת הצעירה והאינטליגנטית הזאת. אגודות הסטודנטים, תראה, אני הייתי בסדר. בוא נגיד, אם אגודת הסטודנטים, נגיד, הייתה מממנת גם אוטובוסים להפגנה של הימין, זאת השאלה שצריכה להישאל. ובעיניי, אגודות הסטודנטים וועדי הסטודנטים צריכים להתעסק בעיקר בהתנכלויות של מרצים, זה דרך אגב תנועת אם תרצו עושה, ובמחירי המזון בקפיטריה. לא צריכים להיכנס לכל מיני דברים אחרים. דרך אגב, כשאני הייתי סיור אגודת הסטודנטים בירושלים, אחד הדברים הראשונים שאנחנו עשינו זה שביתה, לא ללכת למנזה, כמו שקראו לזה, למנזה, אלא אם כן יחתכו את המחירים. את המחירים. והמחירים, אני זוכר כמו כרגע, ארוחת צהריים, שתי לירות ו-15 אגורות. מה היא כללה? היא כללה יופי, היא כללה שלוש מנות. ואת זה גם ביקשת לחתוך. וגם את זה ביקשנו לחתוך. יפה, לא יודע כמה זה היה שווה. תראה, אני אתן לך דוגמה. 1,500 לירות זה שקל אחד. כשעשו את תוכנית הייצוב במשק, 1,500 לירות, שקל אחד. אגב, לירה משקל זה ב-80, 1980 אני חושב. נכון, כן, אבל אחר כך, אבל ב-86, בגלל האינפלציה, היה צריך לעשות שקל חדש, ולהוריד שלושה אפסים. טוב, עברו הרבה שנים, אנחנו הדור שעוד מכירים את הלירות ואת האגורות, ודור החדש היום, אין לו מושג, עוד מעט כבר לא משלמים במטבעות, היום זה כבר טלפון. ברור, נורא. אצלנו, בדור שלי, עוד לפני אגורות, זוכרים את הגרוש. יש חור בגרוש. כן, טוב, גם היה שקט כותבת תמר, אני גאה בך על הדברים שאמרה סטודנטית תמר, ורועי שואל אותנו על התשובה היום של מנדלבליט לאוחנה, על תיאוריות קונספירטיביות, לא קשר למציאות, אוחנה, השר אוחנה שלח לו מכתב. ראיתי מכתב חריף מאוד. ואמיתי מאוד. תראה, מה שקורה זה הדבר הבא. מנדלבליט הוציא הוראה שאסור למשטרה לפתוח בחקירה, עקב איומים על חייו של נתניהו, אלא אם כן בא אישור מפרקליט בכיר בפרקליטות המדינה שמאפשר לפתוח בחקירה. עכשיו, מנדלבליט יכול לומר מה שהוא רוצה, חזקה על אדם שהוא מתכוון לתוצאות הטבעיות של המעשים שלו, קל וחומר שמדובר ביועץ משפטי לממשלה. התוצאה הטבעית הנובעת היא שבמרבית המקרים של איומים מפורשים על חייו של ראש הממשלה, דרך אגב, כאלה לא היו אף פעם נגד רבין. אף פעם לא היו. אני אומר, אבל נגד רבין, כלומרים, מסתה, שמסתה, אף פעם לא היה איום ישיר על חייו של רבין, בנאום, באמירה של איש פוליטי כזה או אחר, או בספר הפנים, לא היה דבר כזה. לעומת זאת, היום יש לנו 10 איומים ישירים על חייו של נתניהו כל יום, וברגע שמנדלבליט עוצר את החקירות בעניין הזה, לא יעזור לו כלום, הוא יכול להגיד קונספירציות עד מחר בבוקר, התוצאה הטבעית היא פחות חקירות, פחות אכיפת חוק, מעודד את הפורעים ואת הווריינים להמשיך בדרך שלהם. נקודה, אדון מנדלבליט. קשה לי. אין משמעות אחרת לצעד שלך. אולי אני אביא מגפון, הוא ישמע אותך, הוא פה לא רחוק. אני, אולי אחרי השידור נלך הביתה ונשמיע לו את זה. כן, ואז יעצרו אותנו. לבית. יעצרו אותנו. נכון. יעצרו אותנו. ברור. זה לא נתניהו. זה כמו, שהיו עוצרים ילדות בנות 14-15, שלמשל על יד הבית של השופטת פרוקצ'יה, אז איזושהי ילדה צעקה פרוקצ'יה פרובוקציה, כן? ישר עצרו אותה. על הביתה.
יצר עצרו אותה. זה לא ברור, רואים הפועל, זה עובדים בטר. אני מכבי חיפה, לא מדברים. לא מדברים, לא מדברים. בואי נגיד לך משהו כזה, תראה. אני עוד פעם אגיד לך, אני בעד חופש הביטוי, בעיניי אמירות כאלה הן בסופו של דבר לא מסיתות ולא הסתה, ואף אחד לא יתנקש חס ושלום בחייו של ראש הממשלה בנימין נתניהו. אני לא יכול להבין משהו אחד. מנדלבליט הוא ראש התביעה הכללית. הוא יודע היטב שאני אומר לך ככה כזה, נגד ימנים חוקרים דברים כאלה לסתה. אני אמר גילוי נאות, מנהל תיק עכשיו בשביל גלעד קליינר, שאמר דברים פחות מ10% ממה שכל הציוצים נגד ביבי, רוצים להגיש נגד כתב אישום. נגד בדואים שכותבים דברים בעד דאש, אותו דבר. ופה לא חוקרים, אני אומר, אם אתם חוקרים, תחקרו את כולם, זה מחזיר אותי, אני אגיד לך למה זה מחזיר אותי. במקרה ראיתי את ערוץ 13 השבוע, התראיין דורון ידיד, מפקד מחוז ירושלים, ניצב, כן. הוא מתראיין, פתאום בא מאחוריו אתיופי חמוד, ולא צועק. כמו שעכשיו יבוא מישהו מאחורה ויחטוף את השידור, הוא פשוט יצטרף לשידור. ואמר, אני לא מבין, למה אתם לא מפנים אותם שעתיים? הרי אותנו כבר הייתם מפנים מזמן עם הלוט. אתה מבין? אז אני לא מבין את המוסר... המוסר הכפול, המוסר הכפול לא טוב. אמר וצדק. אגב, הזכרת את ירושלים ביום חמישי, בהמשך נהיה כאן עם אמנון בן עמי, כאן מהליכוד בפתח תקווה, אבל ביום חמישי בירושלים... אפשר לומר שסוף סוף ארגוני הימין חוזרים להתאחד והולכים למחאת, לא מחאת, הפגנת תמיכה בראש הממשלה. הפגנת תמיכה בבלפור. ליד מעונו, הם הקימו אוהל אתמול, הקימו שם אוהל תמיכה, מיד הגיעה המשטרה, אגב, אוהל באישור העירייה והמשטרה. מיד הגיעה המשטרה, תזיזו את האוהל. ליד האוהל של השלום באישור, של השמאל. להזיז או לפרק, להזיז או לפרק. לפרק, להזיז, מה זה משנה? יש אישור. יש הבדל, להזיז, זה לא רוצים. תפרידו בין הניצים, זה כמו בכדורגל. תקשיב, מה שיקרה שם זה כמו בכדורגל. בטח כדורגל, כמו הפועל תל אביב שלך, ככה נראה כדורגל. להפריד בין מחנות האוהדים. הנה, יש פה ילד נחמד, צועק ביתר. ואז פרסמנו, אז בוא נראה לך שאז פרסמנו ועשינו רעש, והאוהל נשאר במקומו. נשאר במקומו. אגב, אני מוכרח לומר שמכל השידורים שלנו מחוץ לאולפן, בשידור הזה התאספו סביבנו הכי הרבה אנשים. תכף ייכנסו לשידור. לא הייתי בבני ברק, ששם גם... לא, בבני ברק לא, נכון, אבל מכל השידורים שאני הייתי, וזה כבר השלישי, פה התאסף הקהל הכי גדול במספר. זה תורה, שנשמע אתכם, אתם שתקים. והוא גם בצורה כזאת או אחרת מגיב כל הזמן על הדברים שנאמרים כאן. כן. כן, טוב, אז בואו, אני רק רוצה, בשתי דקות שנותרו לנו להפסקה, נושא חשוב, אנחנו באולפן הפתוח לפני... כחודש מהשידורים, מהשידור מהאולפן בירושלים, אלינו סרטון של עורך דין אייל פלטק שדיבר על חוק החסינות, ומיד חוק החסינות חסינות חיילים, חסינות חיילים, צודק, צריך לומר היום, כן, מה זה שמותר לעשות הכל? שמותר לעשות הכל, נו, חסינות, זה בסדר, אנחנו התווכחנו כל הזמן. הלוואי והיה כזה חוק, אני הייתי מגיש אותו. אני יודע, ברור. הייתי הולך להיות חבר כנסת בשביל להגיש כזה חוק של חייל מותר הכל. עכשיו אתה גורם לי להזיע עוד יותר. כן, אתה היום שם היית מפספס היום. מתפחת פה משהו. מה עשיתם בכדורגל? מה זה כדורגל? יאללה, אתה עושה עבור נושא. למה אני שואל? למה אתה שואל? מה קרה? אתם עושים כשאין. הבנתי, נגמרה עונה. וחוק חסינות חיילים, מיד בשידור מאי גולן, חברת הכנסת מאי גולן, הרי סימסלי, אמרה, אני שומעת, ואני הולך לטפל בזה. למחרת כבר הם נפגשו, אתמול הצעת החוק הוגשה. הוגשה הצעת החוק, ואני חייב לפרגן, חברי כנסת שעובדים, צריך לפרגן להם על העשייה. דרך אגב, כמו עובד ציבור בגדול, יש לו גם חסינות מסוימת. קל וחומר חייל צה"ל. ששומר עלינו. אני אומר, קל וחומר חייל צה"ל. כמו שלעובד ציבור יש חסינות מסוימת, לא טוטלית, על מאסף כעובד ציבור, ככה בוודאי ובוודאי שצריך שיהיה חוק דומה ורחב יותר, לא בלתי מוגבל, לא בלתי מוגבל, אבל חוק דומה ורחב יותר לגבי חיילי צה"ל, שהם העובדי ציבור באי הידיעה, כי הם עובדי הציבור יחד עם השוטרים, אבל במידה הרבה פחותה השוטרים, מסכנים גם בפועל הלכה למעשה את חייהם למעננו. טוב, כשהצעת החוק הזאת תעבור גם ותאושר... אז אני מתגייס לצבא. לא, אני מזמין אותך... לא, אני מתגייס לצבא, אני יכול לעשות הכל. אבל אני כבר יכול להבטיח לך... בינתיים אתה נכנס נכון בהפסקה הזאת. לא, עוד, עוד, עוד. אבל אני כבר יכול להבטיח לך, בועז, שאם הדיקטטורה של בג"ץ לא תחוסל בטרם החוק יתקבל, הוא לא יחזיק מעמד חודשיים, ובג"ץ יבטל אותו. אז אולי כדאי להגיש את זה אחר כך. הדיקטטורה של בג"ץ. בוא נראה. אז זה גם אמירה. זה גם משהו ש... אני מסכים. מסתכלים עליו בסופו של דבר ביום הבוחר. אני מסכים, ולהפך, בוא נראה את בג"ץ מבטל את החוק, כי זה שוב יעלה במרכאות כפולות בלשון סגי נאור, את הפופולריות, את האהדה ואת האמון בו בציבור. טוב, הפסקה האחרונה כאן מחיכר גורן בפתח תקווה, ומיד חוזרים עוד נושאים סופר מעניינים. מיד.
האולפן הפתוח, חזרנו כאן בתח תקווה, כיכר גורן, האזור היפה הזה, צריך לומר, יחד עם המסעדות כאן, הקניון, כל מי שמכיר את האזור. אלרואי מזכיר לי כאן, תדברו על התקיפות בסוריה, עוד פעם היו תקיפות בשעה האחרונה, גל שניקח מדווחים שם ב... אל תשאל אותי על זה. אנחנו לא יודעים, אבל לפי דיווחים זרים, נתניהו עובד מסביב לשעון בסוריה ובאיראן וב... לא רק זה, אלא תשים לב באמת בכמה דברים שקורים, אתה משוכנע ובטוח ולא יכול להיות אחרת, שיש שם מעורבות אישית שלו. כלומר, האיש חרף כל הצרות מסביב של ה... פשקביל הזה, הכתב אישום הזה המופרך וחסר התקדים וכולי, התפקוד שלו והקורונה ומה והכלכלה והכל, והוא נמצא בכל מקום ודן בכל דבר ומחליט בכל עניין, כלומר התפקוד שלו לא נפגע כהוא זה אפילו באחוז אחד, אפילו באחוז אחד. יתרה מכך, בשלושת השנים של החקירות הוא הגיע להישגים המדיניים הגדולים ביותר שממשלה כלשהי אי פעם במדינת ישראל הגיעה. בין השאר בגלל זה בעיר הזאת קראו לאחד הכיכרות כיכר טראמפ. טוב, תקיפה בסוריה, היו גם ארבע תקיפות בעירה, אני בביטחון לא מבין כלום, אני מתנצל. השתחררתי רבת, נו, מה אתה רוצה? לא, לא, רבתי, השתחררתי. אתה אפילו לא זוכר מה השתחררתי. השתחררתי רבת, נו. העיקר ששוחררת. אגב, מה שחשוב, שאין לי ספק שבני צ'קחות הצ'קה כן. מנסה לתקוע גלגלים גם לגבי ההיבט הסורי, כמו שהוא תוקע גלגלים בכל דבר ועניין. למה תסביר? אני דווקא לא חושב, למה? למה? משום שתזכור את התפקוד שלו, התבוסתני כרמטכ"ל, שהגיע לסיוע בצוק איתן. אין לי צל של ספק שהוא מנסה במרכאות להרגיע. לא, אבל השאלה אם הוא לא ירצה לעשות את זה אחרי שהחליף רגע, שהוא לא, לא. יסיים להיות רזרבי. קודם כל יכול להיות, בהחלט. קודם כל זה בהחלט כל יכול להיות. קודם כל הוא רוצה להגיע לכיסא. אבל גם עכשיו הוא שר ביטחון ויש לו מה להגיד בעניין, ואין לי צל של ספק שהוא מנסה למתן, להקטין את המינון וכיוצא באלה, אבל חרף זאת העניין נמשך במלוא העוצמה. אתה משוכנע שהוא יודע על כל תקיפה? לא, לפי כן, דעתי הוא לא חזק. חושב בנט היה לא אגב, יודע על אגב, הכל. אגב, יכול מאוד להיות שבגלל שמספר התקיפה, שבגלל שהוא לא יודע על כל תקיפה, מספר התקיפות כל כך גבוה. אני חושב, לא באמת, אני חושב, יודע, תראה, יורם נתן פה איזושהי סברה, כן? אני חושב שהסברה ההגיונית היא דווקא הפוכה, שהוא אין לו מספיק, אתה יודע, לא רוצה להגיד להשתמש במילה על מנת להתנגד, והוא הולך אחרי נתניהו בכל דבר גם בזה. זה מה שאני חושב, אבל תראה, בסדר. תראה, זה לא היה ככה בצוק איתן. בצוק איתן, כשעלתה אפשרות, אני לא מאמין שהיו עושים את זה, אבל כשהתחיל דיון כי האחריות על אפשרות עליו. לכבוש את כל הרצועה, הוא מיד רץ לתקשורת ואמר זה 500 הרוגים. נו, נכון, זה 500 כדי הרוגים. כדי לבלום את זה. טוב, טוב בואו שני נושאים כן. ככה זריזים, ואחר כך יהיה איתנו אמנון בן עמי מכאן, שנדבר על המחאה. שהולכת להיות ביום חמישי, לא מחאה, אני לא אוהב את המילה מחאה. לא מחאה, להפך, תמיכה, בדיוק. כן. מחאה נגד מחאות השמאל. נגד, בדיוק, נגד האנרכיה של הקומץ, צריך לומר את האמת. של הספסוף. כן, ראיתם את הפרסומים על, בנושא של יד בן ארי, חריגות בנייה בראש העין. לגמרי. אמר לי מישהו מהפרקליטות שהנושא הזה כבר היה ידוע בתוך הפרקליטות, כבר הרבה זמן, אבל הסתיקו. אני יכול להגיד לך, בביטחון מלא, שום דבר לא יקרה. גם אם זה לא חריגות בנייה, זה חלוקה בלתי חוקית של הדירה לשתי דירות, דבר שהוא אסור גם כן. אני מבטיח לך שלא יעונה לה הכל רע, הכל יעשה כדי לטייח. מה שכן, יואב יצחק אומר היום, ומה שיואב יצחק אומר ב-99% עובדתית זה נכון, שהטענות שהפרקליטות פרסמה כדי להגן עליה הן טענות כזב. זה ברור. טענות כזב. וזה כן דירה בבעלות שלה, גם שלה, וזה דירה שהערת העזרה נרשמה על שמה בלבד, ולכן הניסיון שלה להרחיק את עצמה מהדירה הזאת הוא ניסיון שקרי, הוא ניסיון שקרי, אבל גם זה לא יביא לכך שיצא משהו מהסיפור הזה. רגע לפני שגם אני משחרר אותך, לא צבא, מצבא אני לא משחרר אף פעם, אושרת אושרי שואלת, אתה רואה? כן. למה לא חוקרים? את פרשת הממד החמישי ופרשת השמן של אשכנז. למה? תגיד, למה לא חוקרים? לא יודע. תשאל את בנימין נתניהו, למה הוא לא מורה? לשר לביטחון פנים, להורות, לחקור על הפרשה. למה לא חוקרים? מסיבה מאוד פשוטה.
משום שכחול לבן, מפחד החקירה, מתייצב במאת האחוזים ומגן בתקשורת ובממשלה עצמה על כל מעשה נועל של כנופיית, של כנופיית שלטון החוק. כל מעשה נועל של כנופיית שלטון החוק, כחול לבן, מפחד החקירות שתיפתחנה במימד החמישי, מגבה את כנופיית שלטון החוק, לא משנה מה יהיו מעלליה. כן, אגב, צריך לומר שהשר לביטחון פנים לא יכול להראות, אתה יודע. כן, כן, בסדר, אני יודע. יש כאלה שיקחו אותך פה ברצינות, ואז יגידו, ואז הם יכולים להגיד גם שהוא יכול להראות לא לקיים מחאות. לא, בוודאי. אז טוב, תודה רבה לך. אמנון בנעמי, כן, איפה אמנון בנעמי? בוא נעשה חילופים יפים, אדון אמנון בנעמי. חילופים משמרות, נשחרר אותך לשמי. תוך כדי שידור, תודה רבה לכם. אתה קרוב לפה, קלב. אני קרוב, כן, עוד הולך לשתות משהו. יש בפתח תקווה ברים, בניגוד למה שמקובל לך. ארי, אנחנו נתראה כנראה ביום רביעי. כן, תודה רבה. לא באותו מקום, אבל באותה שעה. כן, אמנון בנעמי. פתח תקווה, כן, ידידי. ואיש הליכוד, מה שלומך? בסדר גמור. נפגשנו כאן לא מעט... אך כמה סמלי שאתה עושה היום את השידור מהכיכר הזו, שבה התחלנו... כן, אתה יודע, זה לא בגלל זה, אבל זה פשוט מקום יפה, ו... בשבילי זה משהו סבל. יש כאן לא מעט תושבי פתח תקווה כאן שנמצאים, עיר יפהפייה שאנחנו אוהבים, כמו כל מקום אחר בארצנו היפה. קודם כל, תגיד, השמאל הקיצוני אנרכיסטי, הקומץ הזה ש... עושה דברים מטורפים שם בירושלים, באמת מטורפים. איחד את ארגוני הימין סוף סוף? תראה, אני מצאתי נכון היום, באמת, כמו שאתה אומר, לאחד את כל כוחות הימין ואת כל מארגני ההפגנות לשעבר ואת כולם. בעצם לבוא ולהפגין את העוצמה שלנו בהפגנה לתמיכה בראש הממשלה, ולו רק מהסיבה להסביר, כי התקשורת הרי, מה היא מראה? היא מדגישה את כל ההפגנות האלה של אנרכיסטים. היא מעודדת אותם, היא מדבררת אותם. היא נותנת להם במה מעל ומעבר למה שמוצדק. חלק כבד בתקשורת, כן? ואנחנו חייבים להראות שאנחנו עם כל הרצון להכלה, כן? אנחנו רוצים להכיל את חופש הביטוי וחופש הדיבור. אבל מה שקרה שם זה לא חופש ביטוי, זה התלהמות קיצונית. לא, לא, הפגנת תמיכה בראש הממשלה היא בשום פנים ואופן לא ניגוד לחופש הביטוי. לא, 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 אני מדבר על ההפגנות של האנרכיסטים. אני יודע. הם עשו... הפגנה שאין בה שום אמירה רצינית פוליטית. הם עשו הפגנה להתחיל הפיכה. מה שמתארגן ביום חמישי, תן לנו פרטים על הפגנת התמיכה בראש הממשלה ביום חמישי. ביום חמישי אני מזמין את כל אנשי הימין. אגב, מכל הפלגים של הימין. לא רק הליכוד בחר בשלטונו של בנימין נתניהו. ודאי. יש עוד ימניים שהבינו שבנימין נתניהו הולך להניג אותם. עוד מיליון ורבע. עוד מיליון ורבע. את כולם אני מזמין להגיע ולהראות לכל השמאל בישראל שאנחנו אמנם מכילים, אך לא מוכנים להביא ולראות את מה שראינו השבוע ושבוע שעבר בטלוויזיה. ואני קורא לכם, כולם, יום חמישי, שעה 7:30 בערב, 19:30, להגיע לבלפור. כולכם, אגב, מוגנים ממסכות, בהתאם לחוק, אנחנו לא נעשה פצצת קורונה כמו שראינו בהפגנות השמאל. לימין לא כל כך צריך להגיד את זה, כי כל ההפגנות שאני נכחתי, נכון, נכון, אנחנו... על פי החוק. למה, אתה זוכר פה בכיכר? כן, פה, פה המשטרה רק לקחה אנשים. אגב... הרמקול היה גדול מדי. כן, כן. אתה יושב פה כרגע, איפה שהיו השמאל. ואנחנו תמיד היינו כאן בימון. נכון. והיו הפגנות בו זמנית של השמאל והימין. ואנחנו היינו 50 ל-1 מבחינת המספר. מעולם לא הגענו ל-10% מהקיצוניות שראינו השבוע בבלפור. עכשיו, פה מדובר, רבותיי, אני רוצה שנבין רק, זה לא רק הבעת עמדה, פה מדובר על קריאות לרצח מספיק המשוגע אחד עם הכדור הטועה, שזה ישפיע עליו. זה לא רק זה, אמנון. ונחזור לימים אפלים. אמנון ויורם, זה לא רק זה. זו גם הצהרת הצעדים. הצהרת צעדים של ראש הממשלה, ורעייתו, אני פרסמתי לפני כמה ימים שאשת ראש הממשלה, שרה נתניהו, נדרשה על ידי ההבטחה לחזור מוקדם בשבוע שעבר, להגיע ממרכז הארץ, מביקור שהיא עשתה במחרת העבודה. כדי שהיא תוכל להיכנס הביתה. כן, כן, כדי שתוכל להיכנס הביתה, כי אמרו לה, אחרת את לא תיכנסי הביתה. זה לא יאומן. מה שקורה פה זה לא יאומן. אתה מתאר לעצמך שאנשי ההבטחה של נשיא ארצות הברית, דונלד טראמפ, יגידו לאשתו, תשמעי, את צריכה להיות עד 7:00 בבית, אחרת לא תוכלי להיכנס לבית הלבן. לא, אין שם בן אדם ברחוב, אם זה שם קורה. זהו, ולפוטין. תראה, אנחנו צריכים ללכת עד לשם, זה לא יקורה גם נשיאת העליון פה. אני לא רוצה ללכת לפוטין,
אני רוצה ללכת רק להביא דוגמאות מדמוקרטיות בעניינים כאלה. על פי חוק. וזה לא קיים, וגם בארץ זה לא היה קיים מעולם. הכל, כל החידושים בין בכתב אישום שלא הוגש מעולם, עכשיו יש משהו חדש, אומרים לאשת ראש הממשלה, באיזה שעה היא חייבת להיות בבית, אם היא רוצה לישון בבית. אגב, בגללך, בועז, למה ששאלת, אגב, לאחד את הימין זה באמת משהו שהוא קצת יותר קשה מאשר אנחנו רגילים. ולכן אני אומר, הימין חייב להבין, השלטון לא בא בדרך של לשבת מול הטלוויזיה בבית. יש הבעות דעות, יש שכנוע. לצערנו, ערוצי התקשורת הם לא בדיוק איתנו. חלק. חלק גדול, בוודאי שערוץ 20. לא, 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 לא. נכון, אבל חשוב שתבואו, תופיעו, תשמיעו את כולכם ותהיו איתנו בהפגנה ביום חמישי. כי זה צריך להראות בדיוק את אותה עוצמה שמשדרים אנרכיסטים וכל מיני מסתפחים ותוך כדי ניצול מצוקה של הקורונה. אנחנו רוצים לשדר לאומה שאנחנו כוח, ואנחנו ה2.5 מיליון שבחרנו בביבי להניג אותנו. סיגלית משה כותבת, יום חמישי 7:30 עולים לירושלים, כולם לחזק את הימין. אני רואה כאן עוד תגובות, יפעת כלף, יש אנשים שכותבים כאן שהם מתכוונים להגיע. יש אנשים שמאוד אכפת להם, אני עושה שידורים חיים. באמנון בן עמי למעלה המדינה כל ערב אני עושה שידורים חיים, ואני מקבל עשרות אלפי צפיות ותגובות. זו הפגנה שקיבלה אישור, נכון? זו הפגנה שקיבלה אישור, אנחנו תמיד, תמיד אנחנו באישור. אתה מאמין? לא, למה אני שואל? כדי להרים לך, אתה מאמין ש... לא יפנו אתכם? אני אגיד לך את האמת. אני אגיד לך את האמת. יגידו שזה מסכן את החיים שלכם? אני כבר אומר לך, אני לא אתפלא, אם לנו יקצו מקום שהוא אפילו קצת רחוק ממעון ראש הממשלה. אבל אני כבר הודעתי, גם לשר המשטרה ולכולם, שכדאי מאוד שיבינו שהזכויות שלנו לא נופלות מהזכויות של השמאל. לא נופלות. לא ביקשתי העדפה, לא ביקשתי שום דבר מועדף. אלא אותו יחס. זכויות, אותו יחס. ושלא יעצרו לנו אנשי ימין שמטיילים. לא יקרה אותו יחס, לא יהיה אותו יחס, אין אותו יחס להאמין ולשמאל. הראיתי דוגמה אתמול מהאוהל הקטן הזה. פינו אותו, כן. מפנים אותם, החוקי לעומת הלא חוקי, את החוקי באים לפנות. בזכות השידור שלך. דרך אגב, מעניין מי נתן את ההוראה לעשות את זה. וצריך להפנות פה את השאלה לשר לביטחון פנים. המפקד המקומי שולט בעניין הזה, ו... השאלה, באמת יש את הדיון הזה, מה השר לביטחון פנים יכול לעשות? תראה. זהו. שר המשטרה במדינת ישראל, הוא עם אנומליה מוחלטת. גם זה לא בטוח. גם זה, באים ועדות ופוסלים. זה באמת אנומליה מוחלטת. בכל הנושא של המשטרה, לרשות הלא נבחרת, כלומר המפכ"ל, יש הרבה יותר סמכויות מאשר לשר. כמו שהיועמ"ש מינה את עצמו גם לפרקליט הראשי, תמנה את עצמך למפכ"ל זמני, יהיה לך לפחות סמכויות, תוכל לעשות דברים. אני קראתי לו בשידור, תעשה את זה. לא ייתכן שאתה מפכ"ל, מוביל מדיניות, בחרו בך לשם כך, הציבור בחר בך להוביל מדיניות שהציבור רוצה בה, ובעצם כל מפקד מחוז עושה כל העולה על רוחו, ואנחנו רואים את ההבדלים המהותיים ביחס בין ימין לשמאל. אין פיקוח של ממש ציבורי על המשטרה. אנחנו חייבים לסיים, עורך דין יורם שפטל, תודה רבה. תודה גם לך. תודה רבה לך, בועז. בירושלים אנחנו ערוץ 20 נסקר משם, אני אסקר שם עם התוכנית שלי. ערוץ 20 יהיה שם ביום חמישי בערב בירושלים. עד כאן חברים, האולפן הפתוח, מכיכר גורן בפתח תקווה. אחרינו מבזק חדשות עם יונתן אוחיון. צפייה מהנה.